המקוון הזה. המקוון. ערב טוב, מה שלומך משה? בסדר גמור. אתה יודע שהיום אתה הולך להופיע באירוע השנה, אירוע שקורה פעם אחת בעשור, האם אתה מודע לזה? אני מודע לזה, האמת שקיבלתי פה אנשים מדהימים. היה פה איזה צלם. אתה הוטרדת ממנו? לא אפשר להתעלם ממנו, אבל... גם ממנו? מה אתה עושה? נעים מאוד, אני גרגורי, אני צלם. זה גרגורי. הוא צלם שלי כבר 20 שנה, כל יום הוא צמוד אליי, מה אתה חושב עליו? אני לא מקנא בך. אתה חמוד כפרה. רגע, משה, עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה, מה אתה רוצה לאחל לעם ישראל לחג פורים? אני רוצה לאחל כולם חג שמח, אושר, שמחה, שהחודש הזה, חודש אדר, שישאר בנו כל השנה. אמן. שתפסיק המלחמה הזאת ונתעסק בדברים טובים. ועכשיו אתה יודע מה כל עם ישראל רוצה? מה? את החיוך היפה של משה פרץ, אז בבקשה למצלמה. שיהיה לך סיפוקים כל הקהלים, יא מזוקק אחד.